לכולם, הפעם אני מעוניין לעסוק בשאילתה מסוג אחר, שאילתת פעולה, שאילתה שתמחק לנו דברים בצורה לא מפתיעה. אם לצורך העניין עכשיו איזשהו ספר עזב את המספרה, נגיד שמחה, ואני רוצה למחוק את כל המידע שקשור בשמחה, אני אשתמש בשאילתת מחיקה. אז איך עושים שאילתת מחיקה? עושים לה יצירה, יוצרים עיצוב שאילתה, וכשאנחנו בוחרים, אנחנו רוצים לבחור את ספרים, ופה אנחנו עוברים למצב של מחק. שימו לב, כרגע שום דבר לא, אנחנו מכירים את זה מהשאילתות הרגילות, שום דבר לא שונה פה. בשנייה שנבחר מחק, הקריטריון יעסק פה קצת ישתנה, ויופיע פה אופציה של מחק. אתם בוחרים where, איפה ושמים את הקריטריון המתאים, נלך על שדה של שם פרטי, והקריטריון איפה שיהיה כתוב שמחה. כאשר נלחץ על אפל, בעצם הוא ישאל אותנו אם אנחנו מעוניינים למחוק שורה אחת בטבלה. אם אנחנו נעשה לו כן, הוא ימחק את כל השורות שבהן השם הוא שמחה. כמובן יש רק אחת כזאת. החלק הכי בעייתי בשאילתות מחיקה זה שאי אפשר לשחזר חזרת הנתונים, ואם לא שמנו שום קריטריון הוא בעצם יציע לנו למחוק את כל המידע. בואו נבצע מחיקה, וכעת אם אני אלך לטבלה של ספרים, כמו שאתם רואים כל העסק מחוק. ואני רוצה להזכיר לכם שהיה לנו בהזמנות דברים של שמחה שבהם הוא היה ספר, וכמו שאתם רואים כל המידע הזה מחוק בגלל שיש קשר גומלין בין הטבלאות. בעצם גרמנו לו שהוא יכפה את המידע, יכפה על כל הטבלאות משנה, ולכן הוא מחק את הכל.